אנחנו פותחים בעצם את הנושא שאמרנו שנפתח בתחילת הזמן, אנחנו מתחילים אותו בסוף השנה, כן, בשיעור האחרון שלנו. אנחנו במלכים ב' בפרק י"ח. ויהי בשנת שלוש להושע בן אלה מלך ישראל, מלך חזקיה בן אחז מלך יהודה. בפרק הקודם, בפרק י"ז, ראינו את גלות ממלכת ישראל. אני מזכיר לכם שהמבנה של ספר מלכים, אנחנו נעים בין מלכי ישראל למלכי יהודה, שאם אנחנו מתחילים עם מלך, אנחנו ממשיכים איתו עד הסוף. ואז אנחנו מתחילים עם מלך ישראל, עם הושע בן אלה, אנחנו ממשיכים איתו עד הסוף. כלומר, התיאור שמתרחש בימי הושע בן אלה, גלות ממלכת ישראל, זה אחרי שחזקיהו מתחיל. כלומר, למרות שבפרק י"ז עסקנו בחורבן ממלכת ישראל ובגלותה, הרי שבתחילת פרק י"ח, כשחזקיהו עולה למלוכה, אז ממלכת ישראל עדיין קיימת. זה מה שהכתוב אומר. ויהי בשנת שלוש להושע בן אלה מלך ישראל, מלך חזקיה בן אחז מלך יהודה. כן, גלות ממלכת ישראל היא בשנה, כן, בשנה התשיעית להושע מתחיל שם המצור. ואנחנו בשנה השלישית, כלומר מלכות ישראל כרגע עדיין קיימת. בתוך ימי מלכותו של חזקיהו, מלכות ישראל תגלה. אז אם כן, חזקיהו עולה למלוכה במלכות יהודה במקום אחז. בן 25 שנה היה במלכו, ו-29 שנה מלך בירושלים, ושם אמו אבי בת זכריה. אני מזכיר במשפט מי היה אחז. אחז, אביו של חזקיהו, מולך בירושלים ומדרדר את הממלכה לתהומות שהיא לא ידעה מעולם. תדפדפו רגע אחורה לפרק ט"ז. פרק ט"ז אנחנו מוצאים את אחז שולח שוחד לאשור כדי שיעזור לו במלחמתו עם ישראל וארם. מלך אשור אכן בא לעזור, ובעקבות עזרת מלך אשור, אחז בונה מזבח כמו המזבח של אשור בדמשק, ושם אותו בירושלים בבית המקדש, ומצווה את הכהן שמכאן ואילך זה המזבח המרכזי, מזבח לעבודה זרה בתוך בית המקדש. בספר דברי הימים ראינו שזה הרבה מעבר לזה. כלומר, הוא מכניס עבודה זרה בכל ירושלים ובכל הארץ, הוא מפסיק את עבודת בית המקדש כפי שנראה. זאת אומרת, ירושלים מתמלאת בעבודה זרה, וזה עושה אחז. חזקיהו עולה למלוך בעקבות אחז ומחולל מהפכה. חזקיהו היה מהפכן מאין כמוהו. אולי גדול המהפכנים בספר מלכים. ובואו נתבונן, מה שאני רוצה להתבונן בשיעור הזה, ואני מניח שגם בשיעור הבא, זה על מהפכת חזקיהו. אומר הכתוב כך, פסוק ג' ויעש הישר בעיני אדוני ככל אשר עשה דוד אביו. הוא הסיר את הבמות, ושיבר את המצבות, וחרט את האשרה, וחיטת נחש הנחושת אשר עשה משה, כי עד הימים ההמה היו בני ישראל מקטרים לו, ויקרא לו נחושתן. כן, מי בדיוק קרא לו נחושתן? חזקיהו, או שקראו לו כך, משה קרא לו, לא משנה כרגע. באדוני אלוהי ישראל בטח, ואחריו לא היה חמוהו בכל מלכי יהודה ואשר היו לפניו. וידבק באדוני לא שר מאחריו, וישמור מצוותיו אשר ציווה אדוני את משה, והיה אדוני עמו בכל אשר יצא ישכיל, וימרוד במלך אשור ולא עבדו. הוא עיקה את פלישתים עד עזה ואת גבוליה ממגדל נוצרים אדיר מבצר. כן? פה, בסוגריים, פסוק ט' עד י"ב, מסופר על גלות ממלכת ישראל. ויהי בשנה הרביעית למלך חזקיהו, היא השנה השביעית להושע, עלה שלמנסר, שלוש שנים, דייק, טעות, בשנה התשיעית להושע, כן? הוא הגלה אותם, המצור התחיל שבע שנים קודם, וזה מוזכר פה שוב, זה מוזכר פה תוך ימי חזקיהו כדי לומר לנו על האירוע ההיסטורי המשמעותי שהיה, ואולי גם כדי להראות את הניגוד לקראת ההמשך. זאת אומרת,
המשך הסיפור זה על המלחמה של חזקיהו באשור, ובניגוד לממלכת ישראל שנפלה וגלתה, הרי אנחנו רואים את ההצלה הגדולה של חזקיהו, מה שמציב לנו בעצם איזושהי תמונת מראה. אתם רואים, הנקודה זה לא העוצמה של אשור או החולשה של ישראל, אלא הנקודה זה עד כמה עתה עם ריבונו של עולם. אבל זה עוד נרחיב ועוד חזון למועד. הכתוב מספר לנו על מהפכת חזקיהו בסך הכל בשישה פסוקים. כן, פסוק א' עד פסוק ו' פחות או יותר. כל השאר מתאר את המלחמה של חזקיהו באשור. בספר דברי הימים, שאנחנו נתבונן בהמשך, בספר דברי הימים זה הפוך לגמרי. בספר דברי הימים יש פרקים שלמים שעוסקים במהפכה הרוחנית של חזקיהו, ובסוף בקיצור נמרץ על ה... לא קיצור נמרץ, אבל קיצור באופן יחסי על המלחמה באשור, ועוד ננסה להסביר. אבל בואו נתבונן במהפכה מתוך מה שמופיע בפנינו פה בספר מלאכים. הנקודה הראשונה, כן, פסוק ד', זה הוא הסיר את הבמות, שיבר את המצבות, קראת את האשרה וחיטת נחש הנחושת. הפסוק הזה זה פסוק קטן, אבל יש פה מהפכה של אוטומן. נסביר. היו מלאכים, עובדי השם, כבר לפני חזקיהו ביהודה. אנחנו זוכרים את עשה, אנחנו זוכרים את יושפט, אנחנו זוכרים את יותם, אנחנו זוכרים את עוזיהו, ועוד ועוד. אצל כולם היה כתוב אותו פסוק. ויעש הישר בעיני השם, רק הבמות לא שרו, עוד העם מזבחים ומקטרים בבמות. הבמות הללו, כפי שאנחנו הזכרנו שוב ושוב, הבמות הללו אלו במות שעליהם היו עובדים את השם. זה לא עבודה זרה. זה מזבחות פרטיים שאנשים בנו בביתם והיו מקריבים קורבנות להשם. זה אסור. כן, זה אסור. מדוע זה אסור? כי מרגע שיש את ירושלים ויש את בית המקדש, נאסרו הבמות. אבל השאלה היא כזאת, האם בעיני העם זה נתפס כאיסור או לא? זאת השאלה. מדוע? כי אני מזכיר לכם שבמשך מאות שנים היה היתר במות. כלומר, הרי מרגע שבני ישראל נכנסו לארץ, היו שלבים שונים. היו שלבים שבהם הבמות הותרו, היו שלבים שהבמות נאסרו, כן? חז"ל מתארים את זה. בזמן משכן שילה נאסרו הבמות, חרב משכן שילה, הבמות הותרו מחדש. במילים אחרות, בתודעה של עם ישראל, לבנות מזבח ולהקריב קורבן להשם, זה דבר ראוי ורצוי. אגב, זה, כן, גם הפסוקים, מתי בדיוק הבמות הותרו, מתי נאסרו, הכל מופיע שם בדברים, פרק י' ב', והפרשנים מאוד מאוד מתקשים לדרוש את כל זה. זה לא פשוט. זה לא פשוט, בצורה פשוטה, אתה יכול להתבונן על גדולי ישראל לאורך כל הדורות שעשו את זה. שמואל, גדעון, יש כאלה שעשו את זה כהוראת שעה, ויש כאלה שעשו את זה כי הבמות באמת הותרו. כלומר, בתודעה של עם ישראל, זה בסדר גמור. ואכן כל המלכים, גם המלכים הצדיקים, גם המלכים שעשו שינוי רוחני, אף אחד לא התעסק עם הבמות. למה אף אחד לא התעסק עם הבמות? כי להתעסק עם הבמות זה לפתוח חזית. זה לפתוח חזית. זאת אומרת, סליחה על הדוגמאות, אנחנו פשוט באלו, זה דבר ראשון שקופץ לי לראש. תארו לעצמכם שעכשיו, להבדיל כמובן, אבל רק בשביל לסבר את האוזן, תארו לעצמכם שעכשיו, כן, יוצא קול ואומר שסליחות ספרדי זה לא עבודת השם, כולם עכשיו אומרים סליחות אשכנזים. זה פיקוח נפש, אתה פותח פה חזית עם כל בתי הכנסת הספרדים, אשר זה לא ייגמר בטוב, כן, זה ברור. להבדיל כמובן, אלף אלפי הבדלות, אני מרשה עצמי להגיד את זה כספרדי שאומר סליחות ספרדים, אז בסדר, אז לא נתתי את הדוגמה ההפוכה חלילה. אבל אני רוצה לומר שתבינו איזה אומץ, זה לא פשוט. כשחזקיה מעלה לבוא ולהגיד, אוקיי, בוא נבר את העבודה הזרה, אז גם מי שעובד עבודה זרה ואתה יוצא נגדו, אבל כולם מבינים מאיפה אתה בא, כולם מבינים לאן אתה הולך. אבל לבוא, עכשיו הבמות הללו מאות שנים, מאות שנים, ואומרים לחזקיהו, סליחה, מה, אתה יותר צדיק מיותם? אתה יותר צדיק מעוזיהו? אתה יותר צדיק מיושפט? אתה יותר צדיק מעשה? אצל כולם. הקרבנו בבמות. חזקיהו, רבותיי, לא סופר אף אחד. הוא לא סופר אף אחד. אבל זה רק ההתחלה. הוא לא מסתפק בזה. אגב, כמובן,
הוא מבאר קודם כל, כמובן, את העבודה זרה, מבאר את האשרות, מבאר את הכל, אבל גם את הבמות. אבל הוא עושה עוד מעשה. חזקיהו מחטט את נחש הנחושת אשר עשה משה. נחש הנחושת, בואו נזכר. נחש הנחושת, כן, פרשת חוקת, חומש במדבר, בני ישראל מתלוננים, הקדוש ברוך הוא מביא את הנחשים השרפים, ואז משה זועק, אומר לו, הקדוש ברוך הוא עשה לך נחש, ושים אותו על נס, והיה הכל הנשוך, הביטו לך. חז"ל דורשים, וכי נחש ממית, וכי נחש מחיה, למזמן שישראל, כן, מסתכלים כלפי מעלה, ומשעבדים, משנה, בסרט ראש השנה, נכון? אביהם שבשמיים היו... עכשיו, נחש הנחושת הזה הוא סמל ומופת. סמל ומופת למה? להשגחה האלוקית. אתם דיברתם כנגד השם ומשה, פגעו בכם הנחשים השרפים. אתם עשיתם תשובה, עשיתם שינוי, נרפאתם. נחש הנחושת נשאר לדורות. עכשיו תראו, מי הוא זה אשר השאיר אותו כסמל לדורות? משה רבנו. יש פה שריד היסטורי מימי משה רבנו. אתם מבינים מה זה? תארו לכם שהיום אנחנו מוצאים משהו שמשה רבנו עשה. זה לא יומן. משה רבנו, משה אמת ותורתו אמת, משה מוסר התורה, גדול הנביאים. הוא זה שעשה את נחש הנחושת. הוא זה שציווה, שהשאיר, הקדוש ברוך הוא, אבל הוא זה שמאז, כן, זה נשמר לנס ועובר מדור לדור, וזה תלוי שם במקדש. תנסו רק לדמיין, עולה המלך החדש, המלך הצעיר חזקיהו, כל העם בירושלים סביבו, הוא מצווה לקחת את נחש הנחושת, זה שבירת הלוחות, כמעט. זה האומץ של משה רבנו. משה רבנו יורד עם הלוחות ושובר אותם לעיניים, קיבל אותם מהקדוש ברוך הוא. זה לא הלוחות מעת השם, כן, לא צריך את זה. אבל זה הנקודה. חזקיה הוא לא רואה בעיניים. משה רבנו, מי היה מעיז? אבל היה לו מורה. מי המורה שלו? ממי הוא למד לעשות את זה? ממשה עצמו. כשמשה שבר את הלוחות, משה דרש. כן? משה דרש דרשה, אנחנו מכירים את זה, מה פסח, מצווה אחת, שיהודי מומר לו, עושה אותה עם ישראל, בכל... שומר את הלוחות. אומר לו הקדוש ברוך הוא על אשר שיברת, יישר כוחך ששיברת. המשך חוכמה, כן, יש משך חוכמה נפלא, אומר המשך חוכמה על הנקודה הזאת, זה לימוד גדול לדורות. לא הלוחות זה הדבר, אלא התוכן, מה שמקופל בהם, אל תקדשו את החפץ לכשעצמו, אלא את התוכן ואת המהות שלו. אז אם אתה עכשיו בונה עגל ועובד אותו, אז מה המשמעות של הלוחות? אותו דבר. מה קרה עם השנים? נחש הנחושת הפך להיות למקור כוח עצמאי. יש לך בעיה, לא צריך להתפלל לקדוש ברוך הוא, מה צריך לעשות? באים, נחש הנחושת. איזה פתרון קסם, כלומר, נותק הקשר, זה מה ש... הכתוב מעיד, היו בני ישראל מקטרים לו עד הימים ההמה. מקטרים לו, כלומר הפכו אותו לכוח עצמאי. אנחנו מצאנו את זה גם אצל גדעון, כן? שגדעון עושה את האפוד שם אחרי המלחמה עם מדיין, ולאט לאט בני ישראל מתחילים לעבוד, עבודה זרה, את האפוד. למה אף אחד לא עשה את זה עד חזקיהו? אז הרד"ק אומר, יכול להיות שבאמת רק... בדור האחרון התחילו עם זה. זאת אומרת, יכול להיות שבאמת בימי עשי, יהושפט, יותם, עוזיהו וכן הלאה, אז לא כיתרו לנחש הנחושת. באמת נחש הנחושת היה מה שהוא יועד להיות זכר לנס, ולהפך, זכר לביטחון בהשם, וזכר לכוחו של ריבונו של עולם, יכול להיות. עכשיו, בימי החז, כיוון שהכל התפשט, עבודה זרה וכן הלאה, אז גם את זה התחילו לקטר. כך אומר הרד"ק. אבל יכול להיות. שאף אחד לא העיז לעשות את זה. מדוע? כי זה הנחש של משה. זה זכר לביטחון בקדוש ברוך הוא, זה זכר לנס הגדול שהיה שם, אז אנחנו נראה, מי מעיז? חזקיהו. חזקיהו בא ועושה את זה. חז"ל מתארים ביחד עם נחש הנחושת
עוד שני מעשים נועזים שעשה חזקיהו. כן, הגמרא אומרת, מסכת ברכות, מסכת שלנו, זה לא מופיע, מקור זה לא מברכות, אבל זה מופיע בגמרא בברכות, תכף תבינו למה אני מביא דווקא את הגמרא מברכות. הגמרא אומרת בברכות, תנו רבנן, שישה דברים עשה חזקיהו המלך. על שלושה הודו לו ועל שלושה לא הודו לו. על שלושה הודו לו. גנז ספר רפואות והודו לו. כיתת נחש הנחושת והודו לו. גירר עצמות אביו על מיטה של חבלים והודו לו. על מה לא הודו לו אנחנו עוד נעסוק בעזרת השם, אבל זה יהיה בשיעורים הבאים. כלומר, חז"ל מונים פה עוד שני דברים ביחס עם נחש הנחושת. גנז ספר הרפואות וכיתת עצמות אביו. קודם כל, מתוך לשונם של חז"ל, אנחנו למדים, כיתת נחש הנחושת והודו לו. מה אנחנו למדים? דבר טוב. מה? דבר טוב. זה נכון. אבל אם לצורך העניין הוא היה מקריב קורבן להשם, היה צריך להגיד והודו לו את זה? לא. משהו נדיר. בדיוק. כלומר, אם צריך להגיד... היית חושב לא להודו לו. בדיוק. אם אומרים והודו לו, זאת אומרת שיש פה פולמוס. זה לא פשוט. הם הודו לו בסוף, אבל הוא עשה פה מעשים שבמבט ראשון הם קשים מאוד, ולא פשוטים. הוא לא נועץ באף אחד. מה? הוא עשה את זה נטו על דעת עצמו. לא, יכול להיות שהוא כן התייעץ. והודו לו, יכול להיות בצורה פשוטה, זה שהוא התווכח על זה עם חכמים. וחכמים הסכימו לו. יכול להיות שהוא עשה את זה בדעת עצמו. לא יודע, לא יודע. כן, זה אני לא יודע. אבל זה דווקא נשמע בקטע טוב, כאילו, הודו לו. ברור. בעצם, לא, אפילו אין פה ספק. כי מישהו היה צריך לקום ולהגיד... אמנם זה של משה, אבל אתם משתמשים בזה לרעה, צריך להשמיד את אבל, זה. אבל, אז למה, בסדר, עובדה שאף אחד לא עשה את זה עד עכשיו. כשאומרים והודו לו, זה אומר שהיה צריך להודות. כי במבט ראשון, אם היית שואל, מה פתאום נראה לך שנעשה דבר כזה? חס ושלום, מה פתאום? כן? אז תן דוגמה, להבדיל, אוקיי? יש רבים וטובים שלצורך העניין, אם קורה משהו, אז במקום לעשות תשובה, בודקים את המזוזה. נכון? בודקים את המזוזה, בוא נבדוק את המזוזה. הכי קל בעולם, בוא נבדוק, נראה שזה. אז תאר לך שיבוא מישהו ויגיד, רבותיי, לעקור את כל המזוזות. אין יותר מזוזות בבתים. למה? שאנשים יפסיקו ללכת אחרי זה. האם גם אז היית בא ואומר, מה זאת אומרת? ברור, כן, מישהו היה צריך להגיד את זה סוף סוף. זה אומץ! זה לא פשוט בכלל! והודו לו הזה, כן? זה סוגיה מורכבת. עכשיו תראו, למה זה כל כך מורכב? בואו ככה, קודם כל מאיפה חז"ל הביאו את זה? אז חז"ל בא ואמרו, גרר עצמות אביו. מאיפה חז"ל הביאו את זה? המקור שלהם זה בדברי הימים. בספר דברי הימים, כן, בדברי הימים ב', לא צריך לפתוח, אני... בדברי הימים ב', בסוף פרק כ"ח, כתוב כך, וישכב אחז עם אבותיו, ויקברו בעיר בירושלים, כי לא הביאוהו לקברי מלכי ישראל. ויקברו בעיר בירושלים, כי לא הביאוהו לקברי מלכי ישראל. מי זה לא הביאו? מי זה לא הביאו? חזקיהו. חז"ל מוסיפים שהוא גרר עצמות אביו. חז"ל מציירים לנו תמונה. אחז מת. חזקיהו המלך. זה היום הראשון למלכותו. לוויה מלכותית, נכון? אחז, נפטר. כל המלכים, יש טקס, זה אירוע, הלוויה ממלכתית. קוברים אותם בהר הרצל, גדולי האומה. מגיע חזקיהו ביומו הראשון, מצווה, לפי חז"ל, לקח את המיטה, לעיני כל העם מביא איזה סוס, קושר אותו לסוס, והסוס מתחיל לרוץ וגורר את הגופה. זה לא יאומן. עכשיו, האם זה קרה בפ... לא יודע, יש מסורת לחז"ל, אולי הם רוצים להביא בו רעיון, אבל דבר אחד ברור, וזה כתוב בדברי הימים,
חזקיהו ציווה שאביו לא יובל לקבורה בקברי המלכים. עכשיו, זה מלך ביומו הראשון במלכות. זה אומץ. זה אומץ שלא יאומן. חזקיהו היה מהפכן. אגב, גם לגבי הבמות לא הזכרתי את זה. זאת אומרת, זה שהבמות, זה לא פשוט. אפשר להביא לזה ראיה מההמשך. כאשר אשור צרים על ירושלים, רב שקה, שמנסה לשכנע את אנשי ירושלים להילחם שם, אוחז בלוחמה פסיכולוגית, אז אומר להם רב שקה, כן? תסתכלו בפרק י"ח, פסוק כ"ב, אומר להם רב שקה, תגידו, מה, למה אתם לא נכנעים? על מי בדיוק אתם סומכים? אתם סומכים על הקדוש ברוך הוא? וכי תאמרון אליי אל השם אלוקנו בטחנו? הלא הוא אשר הסיר חזקיהו את במותיו ואת מזבחותיו. הקדוש ברוך הוא לא איתכם. אתם יצאתם נגדו, הסרתם את כל הבמות. הסרתם את כל המזבחות, חזקיהו הסיר את כל הבמות, את כל המזבחות, חושב שהקדוש ברוך הוא יהיה איתכם? חז"ל אומרים שרב שקה היה יהודי מומר, אנחנו רואים שרב שקה הכיר את כל הזה. זאת אומרת, מה הייתה התפיסה שלו? מה הייתה התפיסה שרווחה? זה של להסיר את הבמות, זה ההפך מעבודת השם. זה לה, חס ושלום, שוב פעם, אני אומר, תסבר את זה, הורסים את כל בתי הכנסיות בארץ. אין יותר, מי שרוצה שיעלה לכותל. שם המתפללים. זה לא נתפס בכלל. זה מה שהיה, זה התודעה. להרוס את הבמות זה להרוס את כל בתי הכנסיות בארץ. מי שרוצה להתפלל להשם, שיבוא לירושלים. רק שם מתפללים. איך תתייחסו למי שעושה את זה? זה האדמה תירד. וזה מה שאומר רב שקה. אתם בוטחים בהשם, הקדוש ברוך הוא לא איתכם. וחזקיהו עושה את כל זה. למה חזקיהו עושה את כל זה? אני רוצה אולי ככה לצעוד בעקבות דברי הרב קוק, דווקא בדוגמה שהיא לא כתובה. היא לא כתובה במפורש, אבל אני חושב שגם לה יש עוגן בפסוקים כפי שמיד נראה. אומרים חז"ל גנז ספר רפואות והודו לו. מה זה ספר הרפואות הזה? יש מחלוקת גדולה בין רש"י לרמב"ם. רש"י מסביר, גנז ספר הרפואות, כן? אומר רש"י, כדי שיבקשו רחמים. במילים אחרות, מה זה לגנוז ספר הרפואות? תראו, אני חושב שאנחנו לא עושים גבינים. אני מנסה לתרגם את זה למהפכה. תארו לכם שעכשיו, נגיד שאנחנו בעיצומם של הקמת ממשלה חדשה. ותארו לכם שעולה ממשלה חדשה, והממשלה החדשה אומרת כך, א', כל בתי הכנסת בארץ סוגרים. מי שרוצה להתפלל בירושלים. לא, זה אמירה על שם שמיים, רק בירושלים, רק בזה. ב', סוגרים את כל קופות החולים וכל בתי החולים בארץ. איי, ביטוח, כללית מושלם, כללית פלטיניום, סעודי, פה, שום דבר. אתה חולה, תפלל לקדוש ברוך הוא. מדינת הלכה, זה מה שפחדים, שיקרה, אתם מבינים? כן? זאת אומרת, ביבי לא מצליח להקים, גנץ לא מצליח להקים, ריבלין אומר, הפתעה, סמוטריץ', דרעי וגפני, תקימו ממשלה. יש ממשלה. והם עולים ואומרים, סוגרים בתי חולים! מעכשיו, מי שזה שיתפלל לקדוש ברוך הוא. סוגרים בתי כנסת. אתם רוצים? עולים להר הבית. זה מהפכת חזקיהו. אומר רש"י, גנז ספר רפואות כדי שיבקשו רחמים. כלומר, היה ספר רפואות. בן אדם חולה, בא לרופא, אומר, מודד לו חום, אומר לו, הנה, קח כדור. זהו, אין יותר כדורים. אף אחד לא יודע יותר תרופות. הרמב״ם, גדול הרופאים, הרמב״ם משתולל. הרמב״ם אומר, מה זה? ראיתי, הוא לא מצייר, אומר רש"י, ראיתי שכתבו, ויוצא כנגד זה, מה זאת אומרת? השתדלות. מה אנחנו? ודאי שצריך להתפלל לקדוש ברוך הוא. אבל הגמרא אומרת בברכות, לקראת סוף המסכת, ניתנה רשות לרופא לרפא, ורפו ירפא. ביקש, ניתנה רשות לרופא לרפא, מה זאת אומרת? מה, לא צריך לעשות השתדלות? ככה, נשאר, תפלל לקדוש ברוך הוא. ודאי שצריך להתפלל לקדוש ברוך הוא. אבל לכן הרמב"ם מסביר שגנז ספר רפואות, שוב, זה ספר רפואות מעין הדברים האחרים, כן? כלומר, כל מיני דרכי אמורי, לחשים, קמעות, דברים מהסוג הזה.
את זה הוא גנז, אבל לתרופות אמיתיות וזה לא יעלה על הדעת. הרב קוק, הרב קוק בן היה, אומר פה דבר נפלא. הרב קוק אומר, באמת יש זמנים שונים, סוגיית הביטחון וההשתדלות. בדרך כלל, הרב אומר, הביטחון התמידי הוא להיות בוטח בהשם שיעזרו בהשתדלותו. כלומר, הדבר ה... כבר התפיסה, הייתי אומר, הראויה, זה לבטוח בקדוש ברוך הוא שיעזור לי בהשתדלות. וזו הגדרה יפהפייה. סתירה, ביטחון או השתדלות? אם אני משתדל, אז אתה לא בוטח בהשם. אם אתה בוטח בהשם, אומר הרב, ודאי שאני בוטח בהשם. אני בוטח בהשם שיעזור לי בהשתדלות שלי. אתה יוצא למלחמה, אתה נושא תפילה לפני זה לריבונו של עולם. אתה יוצא היום יום עסקים, תתפלל הקדוש ברוך הוא שיהיה עשיית הנשמע בעסקים. אתה הולך לרופא, תתפלל. שתברית, תתפלל שהקדוש ברוך הוא ייתן לרופא, כן, לדעת וכן הלאה. אבל אומר הרב, אצל הכלל, אצל כלל ישראל, אנחנו מוצאים, והוא סוקר פה ככה בהיסטוריה, שלפעמים ההשתדלות משובחת, ולפעמים להפך. מלחמת העי. הקדוש ברוך הוא אומר, הכל השתדלות. תשימו עורב מקדימה, מאחורה, תרים את ידך, הם יצאו לרדוף, אתה... יש שם הוראות טקטיות שלא מביישות אף מצביא, ומי נותן את כל הוראות הקדוש ברוך הוא? הכל השתדלות. לעומת זאת אצל גדעון, אומר הקדוש ברוך הוא לגדעון, תחזיר. תוציא. ב-300 לוחמים. למה? פן יתפאר על הישראל אמור ידי הושיע לי. אז מה קורה פה? ביטחון או השתדלות? אומר הרב, זה תלוי במצב של האומה. יש מצבים שצריך לחזק באומה את כוח ההשתדלות. אגב, מעניין, שהאומה בריאה וחזקה, כוח ההשתדלות. זאת אומרת, כשהאומה במצב רוחני טוב, אז זה לא סותר. אז אתה מסוגל להבין שכוחי ועוצם ידי, כי הקדוש ברוך הוא נתן לי את הכוח לעשות חי. אבל כשהמצב הרוחני הוא רעוע, כשהמצב הרוחני הוא בעייתי, כאשר העם שכח קצת הקדוש ברוך הוא, אנחנו צריכים להפר את האיזון לצד הביטחון. אומר הרב, ימי אחז זו תקופה שבה הקדוש ברוך הוא נשכח. לא רק העבודה זרה, אחז מכניס עבודה זרה לירושלים. הוא סוגר את בית המקדש, כפי שנראה בדברי הימים. אין עבודת בית מקדש. מה יש? המזבח האשורי, עבודה זרה. יותר מזה, אני מזכיר לכם את ישעיהו פרק זין. ישעיהו פרק זין, ישראל והרם עולים למלחמה על ירושלים. מגיע הנביא ישעיהו לאחז ואומר לו, אל תפחד, שני זנבות אהודים מהשנים, אל תפחד, תבטח בקדוש ברוך הוא. לא רוצה. שאל עוד, העמק שעלה, הגבה שעלה, תבקש ממני עוד, העוד הכי קשה שאתה רוצה. אני אתן לך עוד במקום, תראה שהקדוש ברוך הוא איתך, תבטח בהשם. לא, מה עושה אחז? הוא בוטח באדם. הוא הולך לאשור. אני הולך לאשור. ביטחון באדם. ואחרי שאשור באים ועוזרים לו, ביטחון בעבודה זרה שלהם. מזבח, הכל. לא סתם נחש הנחושת הופך להיות. כלומר, אחז בעצם, אם יש לנו איזשהו דרך האמצע, מטה את המטוטלת לקצה אחד. חזקיהו מבין שכעת צריך להטות את זה לצד השני. כדי להגיע בסוף לדרך האמצע, כמו שאומר הרמב״ם, כשאתה בקצה אחד אתה צריך לנטות לקצה השני. ולכן רבותיי, בא חזקיהו ואומר עכשיו בצורה טוטל, ביטחון בהשם, גונז ספר הרפואות. ברור שזה לא הדרכה לדורות, ברור שלדורות הולכים לרופא ומתפללים שהקדוש ברוך הוא יעזור לרופא וייתן לו כוח לרפא. אבל בעת שכזאת אחר ימי אחז, אומר הרב, עכשיו אנחנו הולכים לצד השני.
ולכן הוא הולך עד הסוף. נחש הנחושת, כל דבר שנחש הנחושת נקטט, במות נהרוס, ספר הרפואות נגנוס. ספר הרפואות לא כתוב במפורש, אבל אני חושב שזה רמוז מתוך הפסוקים שלנו. בואו נקרא את הפסוקים שלנו שוב. ותראו איך כל דברי חז"ל פה בעצם מונחים בתוך מהפכת התשובה של חזקיהו, כפי שמתוארת כאן. פסוק ג' ויעש הישר בעיני אדוני ככל אשר עשה דוד אביו. אגב, חזקיהו מושווה לדוד. דוד, הזכרתי את זה כמה פעמים, נזכיר שוב ושוב. דוד זה הברומטר, דוד זה המדד. אוהבים, דבר, דוד, בת שבע, פה, שם. דוד זה המדד למלך שהיה ירד את השם. לאורך כל ספר מלכים. צריך לזכור את זה. הוא הסיר את הבמות ושיבר את המצבות וחרט את האשרה וכיתת נחש הנחושת אשר עשה משה. ראינו, הטוטליות, כיתת נחש הנחושת. הלאה, פסוק ה' באדוני אלוהי ישראל בטח ואחריו לא היה חמור בכל מלכי יהודה ואשר היו לפניו. אני חושב שזה אולי הגנז ספר הרפואות. באשם אלוקי ישראל בטח. פשיטה, מה החידוש? לא, זה בצורה שלא הייתה לא לפניו ולא אחריו. זה אחרי האחז אביו שלא בטח. זה המהפכה. זה אחרי האחז שלא בטח באשם. זו מהפכה. אגב, הרב מזכיר גם את המלחמה באשור. מלחמה באשור, אני מזכיר לכם. קדוש ברוך הוא, לא נלחמו. קדוש ברוך הוא עשה נס ונגמר הסיפור. יש מדרש, הרב קוק מביא אותו בתוך הדברים, שאומר ארבעה מלכים. פה דווקא חזקיהו לא הולך בדרכו של דוד. חזקיהו אומר, אני, דוד אמר, ארדוף אויביי אשיגם. שירת דוד, בסוף שמואל ב', כל כולה מלאה בשבח והודיה לקדוש ברוך הוא, החלק השני שלה ליתר דיוק, על כך שהוא נתן לדוד את הכוח לרדוף את אויביו. חזקיהו אומר, אני אין בי כוח לא לרדוף ולא להרוג. אני ישן על מיטתי ואתה עושה. כך אמר הקדוש ברוך הוא. מסביר הרב, זה לא מה פירוש אני אין לי כוח. הכוונה, המצב של הדור כרגע זה מצב שמחייב הליכה לקצה של הביטחון ופחות של ההשתדלות. וזה מה שאומר הכתוב. המקור של זה הפסוק שלנו. בהשם אלוקי ישראל בטח. אבל יש פה עוד פסוק. וידבק בהשם, לא שר מאחריו, וישמור מצוותיו אשר ציווה השם את משה. גם את זה צריך לכתוב. למה צריך לכתוב את זה? כי כפי שאמרנו, זה לא פשוט. הוא עשה דברים שיכול להיות שהרואים אומרים, הוא לא שומר את מצוות השם. הוא לא שומר את מצוות משה. הוא כיתת את נחש הנחושת של משה. מה פתאום? מעיד הכתוב, לא סתם הכתוב מעיד, הכתוב מעיד, תדעו לכם, וידבק בהשם, לא שר מאחריו בכהו זה, נחש הנחושת, הודו לו. נגנוז ספר הרפואות, הודו לו. לא סתם הכתוב מספר, כי במהפכה של חזקיהו, חלק גדול מהדברים היה נראה כאילו הוא נגד עבודת השם. אתה הורס את הבמות, אתה הורס את המזבחות להשם, מה פתאום? אתה הורס את נחש הנחושת, מה פתאום? אתה גונז את ספר הרפואות, מה פתאום? הודו לו על כולם. והכתוב מעיד עליו בהשם אלוקי ישראל בטח. אז אם אני מסכם, ואנחנו רק בתחילת הדרך, ראינו את התיאור של ספר מלכים, עוד יש בפנינו את דברי הימים, ויש בפנינו את ספרי הנביאים, ואנחנו נראה את זה בעזרת השם בהמשך. אבל אם אני מסכם, הנקודה פה אני חושב באמת, זה המהפכנות של חזקיהו. את כל זה הוא עושה מיד בהתחלה. לגרור את עצמו תביב, זה ביום הראשון שלו כמלך. איזה אומץ צריך בשביל זה? לחטט את נחש הנחושת, איזה אומץ צריך בשביל זה? וזה דור אחד אחרי אחז. תראו, העם שמה. העם שם. חלק מהממשל והשלטון והשרים הם שמה, הם אנשי אחז. זה לא בשנייה הכל מתחלף, זה לא הוקוס פוקוס. זה לעשות את זה כנגד כולם. אנחנו עוד נדבר רבות במהפכה של חזקיהו, אבל אני רוצה רק דבר אחד וזה, מאיפה זה בא? מאיפה זה בא? הרי חזקיהו הוא בנו של אחז. איך קורה דבר כזה? תראו, אנחנו קוראים את ספר מלכים, ואתה רואה, הוא צדיק, הוא רשע, זה נהיה ככה, זה כאילו,
זה לא צומח יש מאין. מאיפה זה בא? איך חזקיהו מגיע למקום הזה? אני חושב שהתשובה לכך נעוצה בספר ישעיהו. תפתחו בבקשה בישעיהו בפרק ט'. נתחיל בפסוק א', פרק ט' פסוק א'. אומר הנביא כך, העם ההולכים בחושך ראו אור גדול. יושבי בארץ על מוות, אור נגע עליהם. כלומר, העם שמצויים בחושך כרגע עתידים לראות אור גדול. מאיפה יבוא האור הזה? פסוק ה'. כי ילד יולד לנו, בן ניתן לנו, ותהי המשרה על שכמו, ויקרא שמו פלא יועץ אל גיבור, אבי עד שר שלום. למרבה המשרה, למדנו בזמנו את ישעיהו, איך בדיוק קוראים, האם פלא יועץ אל גיבור, אבי עד זה תיאורים של הבן שנולד, או שזה לשמות השם? ויקרא שמו, השם שהוא פלא יועץ אל גיבור אבי עד, הוא קרא את שמו שר שלום. למרבה המשרה, שר, ולשלום אין קץ, על כיסא דוד ועל ממלכתו, להכין אותה ולסעדה במשפט ובצדקה מעתה ועד עולם, קינת השם צבאות תעשה זאת. ישעיהו הנביא, ישעיהו שהוא הנביא, והוא יכל לנבא כבר בימי עוזיהו, הוא הנביא בימי אחז. ישעיהו שעומד מול אחז ומנסה לשכנע את אחז לפתוח בהשם ונכשל. מנסה לשנות משהו מהמציאות העגומה בימי אחז ונכשל. נכשל בזמן הזה, הוא בונה את ישעיהו מקבל נבואה. כי ילד יולד לנו, בן ניתן לנו, והבן הזה, הילד הזה, הוא ישנה את התמונה. ישעיהו לא מסתפק בנבואה. ישעיהו מגדל את הילד הזה. ישעיהו בן אמוץ, חז"ל אומרים אמוץ ואמציה אחים. ישעיהו הוא קרוב למשפחת המלוכה. ישעיהו מסתובב בחצרות המלכים, מסתובב בירושלים. ישעיהו מגדל את חזקיהו. תסתכלו בבקשה בפסוק ט"ז. פסוק ט"ז, או אולי לפני זה, כבר פסוק י"א. פסוק י"א כתוב, כי כה אמר השם אליי בחזקת היד וישרני מלכת בדרך העם הזה לאמור. לא תאמרון קשר לכל אשר יאמר העם הזה קשר, ואת מוראו לא תראו ולא תעריצו. כלומר, המצב בעם זה שרוב העם הולך אחרי אחז. אל תתרגשו, לא תמיד הרוב צודק. אז מה עושים בינתיים? אומר הקדוש ברוך הוא, פסוק ט"ז, צור תעודה, חתום תורה בלימודי. אף אחד לא מקשיב לך כרגע בחוץ? צור תעודה, תסתגר כרגע בבית המדרש. תגדל את מנהיגי העתיד. וחיכיתי לאדוני המסתיר פניו מבית יעקב וקיוויתי לו. הנה אנוכי והילדים אשר נתן לי אדוני לאותות ולמופתים בישראל מעם אדוני צבאות השוכן בהר ציון. ישעיהו מסתגר בבית המדרש עם הילדים שנולדו לו, עם חזקיהו ועם יתר תלמידיו. ושמה הוא בונה ומגדל אותם בעבודת השם ובהדרכה ובחיבור עמוק לתורה. וכאשר אחז נפטר, חזקיהו עולה. חזקיהו הוכשר 25 שנה שהוא יושב בבית המדרש של ישעיהו. אנחנו עוד נראה בעזרת השם בהמשך את העוצמה התורנית של חזקיהו ודורו. מפה זה צמח. מהנבואה הזאת כי ילד יולד לנו, מהמקום הזה. וברגע שאחז הולך לעולמו, חזקיהו פורץ. ובגדול. חזקיהו הוא גדול המהפכנים. כל מה שהוא עושה,
אמרתי שוב, קשה לנו להבין את גודל המהפך אם לא נתרגם את זה למושגים. גנוז ספר הרפואות, לסגור קופות חולים. להרוס את הבמות, לסגור את כל בתי הכנסת. זה המשמעות של זה, לגרור עצמו תביב. אני אפילו לא רוצה לתת דימוי דומה לזה מימינו חס ושלום. לא רוצה לתת דימוי. אבל איזה עוצמה צריך לעשות את זה ככה. מזכיר, השרים זה עדיין ממשלת אחז. האנשים החשובים בירושלים זה אנשי אחז. ופתאום בא המלך ביום הראשון שלו ועושה את כל זה. זה חזקיהו. זו עוצמתו, וזו רק תחילת המהפכה. אנחנו בעזרת השם נמשיך ונרחיב בה בשיעור הבא. ערב טוב.